שלום למעצבת הפנים שלומית זלדמן על מטבחים בני זמננו. שלום, שלום. שלומית, מה זה בני זמננו? בני זמננו, עכשיו, כאן ועכשיו. לא? מודרניים. בואו נדבר על מטבחים מלפני מלפני 200 שנה, בשביל גיא. תני לנו כמה טיפים איך לצאת מהקופסה בתכנון מטבחים. בתכנון מטבח יש בדרך כלל את הנוסח הקבוע של תכנון מטבח, ואיך זה הולך? מתכננים את המטבח לפי התכנון האידיאלי לדירה ולחלל וללקוחות כמובן, ואז בוחרים חזיתות, בוחרים משטחים ובוחרים את החיפוי קיר. אני אומרת, תנסו קצת לחשוב אחרת וללכת הפוך. מה זאת אומרת ללכת הפוך? להתחיל מהחיפוי מטבח. לפעמים חיפוי מטבח יכול לתת טון ולתת משהו אחר למטבח. בדוגמאות שאתם תראו כאן, אני לפעמים נעזרת אנחנו רואים דברים מדהימים. תודה. אני לוקחת איזשהו חיפוי מעניין, ודווקא לא הולכת איתו ככה עד גובה הארונות, זורקת אותו על כל הקיר, וזה יוצר מראה מאוד מיוחד, מאוד דרמטי למטבח, ואז אני יכולה להירגע בדברים האחרים בחיפויים, ובעצם אני אומרת לשנות את הנוסח, להתחיל דווקא מהחיפוי, וממנו לזרום, יכול להיות שהוא יגזור לי בעצם את המראה של המטבח, את הצבעוניות, אפילו אולי את התכנון. זאת אומרת, במקום משתגע בארונות, השתגעת בקירות. נכון, ואחר כך גם זה משהו שהוא בקלות אתה מחליף ומשנה אותו. אתה לא צריכה להחליף את המטבח, היא מחליפה את החיפוי על הקיר. נכון, נכון. אפשר ליצור דברים מאוד מעניינים, לשלב עם זה גם תאורה. אנחנו רואים גם דוגמה שעשית בתקרה, שהתקרה היא נכון, זה שילוב של תאורה מאוד מיוחדת. אם יש לנו אפשרות קצת להנמיך את התקרה, לעשות אפילו גופי תאורה סמויים, להשתולל קצת עם התאורה במטבח. זה יכול להיות גוף תאורה מאוד גדול שיורד במרכז המטבח, גם שייתן המון אור. אנחנו רואים מטבח שהוא יפה, סטנדרטי די לבן, עם תאורה יפה על התקרה. נכון, נכון. גם המשטחים, אם אני הולכת על מטבח שהוא יחסית רגוע ולא משתוללת בחיפוי קיר, אני יכולה ללכת על משטחי המטבח שצמודים לקירות, יכולים להיות איזה משהו רגוע, אבן קיסר וכדומה, אבל על האי אני יכולה להתפרע בגרנית, יש גרניטים מדהימים היום, עם ציורים ממש אבסטרקטיים, שיכולים להכניס מראה, ממש ציור למרכז המטבח, והאי יש לו נוכחות, הוא לא עומק 62, הוא יכול להיות 1.20 מטר, יש לו נוכחות הרבה יותר גדולה, וזה יכול לתת מראה מאוד מיוחד למטבח. גם לגבי הפונקציות, אל תצמדו לעניין של הכיור, והקיריים צריכים להיות צמודים לקיר. אם אין לנו במיוחד, אם אין לנו חלון במטבח, הרבה יותר עדיף לעשות את זה באי. זה הרבה יותר נוח לעבוד ולהיות ליד הכיור, ובדרך כלל רוב העבודה היא ליד הכיור, כשאתה מול הסלון, מול הפינת אוכל, מול האנשים שאתה מארח, ולא תקוע מול קיר, או אפילו גם חלון. גם קיריים יכולים להיות על האי. לפעמים כדאי אפילו לעשות קיר מזווה שלם, לעשות, אם זה מתאפשר כמובן מבחינת הגודל של המטבח, אבל לעשות בעצם אי מאוד גדול, ולהכניס את הפונקציות עליו, זה יוצר איזושהי אינטראקציה מאוד נעימה עם האנשים שחיים בבית, עם האורחים. עכשיו הבנתי מה זה בני זמננו. הבנת? ירד לך הסימון? לחשוב אחרת, בדיוק. דווקא עכשיו אנחנו עוברות להיום. לקשקש את הקירות במקום לקשקש את המטבח. אפשר גם לקשקש את המטבח, גם לא צריך לפחד משילובים מיוחדים. אם אנחנו הולכים על דוגמה ארונות שהם בצבע לבן, נקי, אפשר גם להכניס קצת, אם רוצים בכל זאת קצת איזשהו חומר טבעי, במרכאות, אפשר לעשות למשל את אזור המזווה בעץ, באיזשהו פורניר. מודרני היום השילובים, נכון? כן, השילובים דווקא, כן, השילובים האלה דווקא חזרו, ואני אוהבת את זה כי זה נותן איזשהו טאץ', זה לא אומר שכל המטבח עץ וכבד אז את כן היית משלבת נגיד פורמייקה לבנה עם עץ? כן, יש לי הרבה מטבחים שעשיתי מטבח פורמייקה או צבע, תלוי בתקציב, ודווקא במזווה או בקלפות עליונות הכנסתי סוג של עץ, יכולים להיות כל מיני שם. ואז איזה משטח את היית עושה? לא הייתי משתגעת יותר מדי עם משטחים מקושקשים מדי, הייתי הולכת כן על משהו סולידי יותר נקי, כן. צריך גם, הכל עניין של הכמות והשילובים, לקחת את הפלטה של החומרים ולהסתכל ולבחון איך הכל משתלב ביחד, אבל קצת לחשוב מעבר לקופסה. כמו בכל דבר, עניין של מינונים. כמו בכל דבר, בין זמננו. בין זמננו. שלומית, תודה רבה. תודה. אנחנו מסיימים עוד תוכנית של סודות הנדל"ן, מקווים שגילינו לכם כמה דברים חדשים על העולם הזה, נשמח לענות על שאלות שלכם, נתראה בשבוע הבא. להתראות.